חברים, בואו, אם אתם יכולים להביא את הלוחמים לפה, כל מי שחסר לו, עכשיו אנחנו נעשה לכם בעזרת השם פה במוצב באלון מורה, ביישוב היפה הזה פה בגב הר, תראו איזה לוחמי צהל אמיצים יש פה, לא יהיה פה פיגוע אחד בעזרת השם, כל אתם שומעים פה על הגזרה, זה אנשים אדירים אתם, באמת. היה קצין, אתם רוצים לראות איך חוסרים, לבדוק מה זה? בואו תראו מה חסר לכם. חברים, גאטקסים חסר לכם? שצריך גאטקסים אולי? משהו לשים ככה מתחת לזה, בקור, קר פה בלילה, נראה לי פה. לא, תקחו, אחרי זה אני אשאיר לכם בסוף חבילה. כן, תרגיש חופשי, יש לנו פה כמות מטורפת. אתה תימני, אתה תיקח, עכשיו אנחנו אוהבים, אתה מעדן, אקסטרה לארג'. חברים, איזה מידה, מה אתה צריך? גאטקס, מה אתה צריך? חם צוואר, אתם רוצים חם צוואר? כובע צמר, חם צוואר, מי חסר לכם? אתה חם צוואר, הנה חכי אח שלי, מפנקים אותך. מה אתם תרצו? חבר'ה, מי חסר לו גאטקס? היום אנחנו הרבה גאטקסים פה, מי צריך? תן להם דגל ישראל, ג'י, תן להם דגל. דגל ישראל תמיד. ברינג מור דגל ישראל, ג'י, ברינג מור ישראל פיין. כמה שיותר דגלי ישראל זה טוב, אנחנו קולים את זה לכל הצמחים. לכל הצבעים, בכל הכפרים גם לתלות את זה עם המים מאשרים בפיקוד. חבר'ה, פה יש לנו פה אקסטלאז', מי צריך? גרלד הפעיל שלנו כמעט שחטו אותנו בשכם לפני 10 חודשים, אבל הוא יצא מזה, הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, זה לא בסדר. לא הבין את ה... כן. לא, יש הרבה דברים שפעם היינו נזרים, פוליטיקה קורית, שאנחנו יודעים שהם יכולים, אסור להגיד אותם פובי, אנחנו יודעים אותם פובי. זהו, אנחנו כולנו נהיינו מאוד מאוד ישירים. דברים בערבית. כן, דברים בערבית, מה שנקרא. אוהבי ישראל צריך לשחוט בכל מקום, לא משנה. חבר'ה, כובע גרב יש לכולם, מי צריך חם צוואר? קצת כפפות, כובע גרב, מי שחסר לו. מתורמי אם תרצו, מפעילי אם תרצו. שימו לב, עכשיו בכל מוצב אנחנו מקלטים את זה. שיהיה לכם לסיור, שיהיה לכם לשין ג' משהו מאוד מאוד חשוב. זה קיים פקל, משהו מדהים. וואו, איזה כיף, איזה כיף. עוד הפינוק קיבלת של החפק, תודה רבה. הנה, בואי נשאל פה את המפקד הקצין, אחשי, עם כמה מילות תודה לתנועת אם תרצו, באמת, אם תוכל להגיד לנו. תודה רבה לתנועת אם תרצו, שאתם תומכים בנו, מחממים לנו את הלב. תודה רבה לתנועה ולכל התומכים והתורמים. תודה רבה, אם תרצו. אין עליכם, כפיים, באמת, אתם אלופים. תודה. דואגים לכם מכל הלב, נעבור פה בכל המוצבים, בכל העמדות, נדאג לכם באמת מכל הלב. תודה רבה. בשמחה רבה. יש פה עוד מישהו חסר לו משהו, הרב לא בא, צריך להשאיר לכם פה גם כמה דברים שיהיה לכם לחבר'ה האחרים. איפה החבר'ה האחרים פה? כולם פה קיבלו הכל? ברוך השם. בוא נשאל את ה... בוא לשין ג' ג'י. ימן רופט אן. שכחנו אותך. מה חסר לך לחורף? יש לך כובע צמר? יש לך חם צוואר? יש לך משהו לשים מתחת איזה פלנלית כזה? יש לך גאטקס? יש לך הכל? בסדר, נשלים לך. הנה, עכשיו אנחנו באים. גאטקס בובו. אה, וגיל? כן. מה קורה שקר? מה קורה? איך הכל החורש? כל הכל החורש? אבל נראה לי, which side is the G? You know? M or L? It's not klein, denke ich. L vielleicht. מה זה? כמות המתנדבים אצלכם, איך זה... ג'י ברינגים, פליז. And take you get document when you give. Yeah.
much for your service. We got a shirt for you and a warmer. And thank you for being here and for keeping everyone safe. Thank you for all those things. We very appreciated this and keep serve this country. Amazing. It's a really good job. Thanks. נשים דגל על הפעם? שגוע. חבר'ה, יש פה עוד מישהו שאנחנו צריכים להשלים, יש פה הוא שם, כולם קיבלו בעזרת השם? יופי, ברוך השם, יופי, אין עליכם חברים שלנו, תודה רבה שאירחתם אותנו במוצב פה באלון מורה. אין עליכם, כל טוב.